ברכה לכולם. אנחנו רוצים לעסוק היום בסוגיית ברכה על מנהגים. ברכה על מנהגים. האם מברכים על מנהגים? האם לא מברכים? ואיך יכול להיות שיש מנהגים שמברכים עליהם ויש מנהגים שלא מברכים עליהם? מה היסוד? מה ה... בעצם הקו? שלפיו אנחנו יכולים ללכת, שייתן לנו בעצם את התשובה הבהירה לגבי ברכה על מנהגים. למה אנחנו עוסקים בזה היום? מפני שכפי שאתם יודעים, ישנו מנהג שהשתרש בכל uh, קבוצות ישראל, בכל תפוצות ישראל, והוא שנהגו להדליק נרות חנוכה בבית הכנסת. הדלקת נרות חנוכה בבית הכנסת לא כתובה בתלמוד. לא תמצא אותה בגמרא. לא כתוב בגמרא להדליק נרות. כתוב: תנור רבנן, מצוות נר חנוכה, איש וביתו. לא כתוב שצריך להדליק נר חנוכה בבית הכנסת. גם אם תפתח ברמב״ם, תנסה למצוא ברמב״ם איפה כתוב שמדליקים נרות חנוכה בבית הכנסת, לא כתוב ברמב״ם. הרמב״ם לא הכיר בכלל את המנהג הזה. אבל בראשונים כבר מצאנו בשיבולי הלקט ובריבש, מצאנו שהיו מדליקים נרות חנוכה בבית הכנסת ועד היום בכל תפוצות ישראל נוהגים להדליק נרות חנוכה בבית הכנסת מדליקים פה נרות חנוכה, ודאי מדליקים בין ננחה לערבית מדליקים נרות בבית הכנסת נו, אז מה הבעיה? הבעיה שמברכים על זה אשר כדשן צד ציוונו, להדליק נר חנוכה שעשה ניסים לאבותינו ביום הראשון גם שהחיינו איך אתה מברך על מנהג? הרי ידוע שלא מברכים על מנהגים אז את זה אנחנו רוצים לברר היום, ואנחנו נלך בכמה מסלולים, כפי שאנחנו רגילים לעשות, נלך בכמה מסלולים, איך בעצם יצא הדין הזה שמברכים על מנהג. אז אומר, אומר מרן, השולחן ערוך, בסימן תרע"א, סעיף ז', מצווה להניחו בטפח הסמוך לפתח משמאל כדי שתהיה מזוזה מימין ונר חנוכה משמאל, כדי שתהיה נר חנוכה מימין, שומעים עכשיו יפה, ונר חנוכה משמאל, ובבית הכנסת מניחו בכותל דרום. למה מניחים את החנוכיה בכותל דרום? מפני, אומר באור הגרא, מפני שזה יהיה דומיה דבית המקדש. בבית המקדש אנחנו יודעים שולחן בצפון ומנורה בדרום. גם בבית מקדש מעט, בבית הכנסת, חנוכיה שהיא דומה למנורה, צריכה להיות בדרום. אומר מרן, ומדליקין ומברכין בבית הכנסת משום פרסומי ניסה. טוב, אז מברכים. שיבולי הלקט מביא שנוהגים להדליק בבית הכנסת ולא ידענו שורש וענף למנהג הזה. ש... לא... אין איזה שורש וענף. לא כתוב בתלמוד, לא כתוב ברמב״ם. מאיפה יצא המנהג הזה? ואם יצא המנהג הזה, איך אתה מברך על מנהגים? הוא אומר, הוא מורי, רבי יהודה אחי, היה נמנע מלהדליקה, שלא לברך עליה. וכן דעתי נוטה, בעל השיבולי הלקט, מביא בשם אחיו, וגם הוא בעצמו, אומר, לא להדליק נרות בבית הכנסת. לא להדליק נרות חנוכה בבית הכנסת. למה? כדי שלא תברך, כי אסור לברך על מנהגים. הוא אומר, הוא, הוא אומר בכל זאת, טעם למנהג הזה. הואיל ופעם היו אורחים ישנים בבית הכנסת, והם היו צריכים להדליק. אבל אם אין אורחים, כי יש דין אכסנאי, הגמרא אומרת, דף כ"ג עמוד לפסחת פסקת שבת, אכסנאי חייב בנר חנוכה. אז אם יש אורחים שישנים בבית הכנסת, אין להם בית, או שהם לא נמצאים במקומם, שידליקו הם. למה אתה מדליק בבית הכנסת, לכל אחד, ברוך השם, יש בית, מדליק בבית. אז הוא אומר שיבוא ללקט? לא... אז צריך להבין, איך השתרש המנהג, וגם לברך על המנהג הזה, להדליק בבית הכנסת. אז באמת, מרן הבית יוסף, באור החיים, סימן תרע"א, הוא מביא שהתקנה... להדליק נרות חנוכה בבית הכנסת? מקורה בתקנה לעשות קידוש בשבת, בליל שבת בבית הכנסת. כפי שאתם יודעים, מרן הביא בסימן רס"ט בהלכות קידוש שהיו נוהגים לקדש בבית הכנסת אחרי תפילת ערבית של ליל שבת אחרי תפילת ערבית של ליל שבת אומר מרן, לוקחים כוס אומרים, ויחולו השמים וארץ וחוץ זבם, בורא פרי הגפן, וגם, אשר הקדשנו סתה ורצה בנו, בשבת קודשו ארץ וננחילנו, זה גם מעשה בראשית, ברוך אתה השם חדש השבת, בשם ומלכות, ונותן לקטן, בליל שבת, ונותן לקטן להתאימו. איפה קידוש מקום סעודה? לא, אין סעודה. איך זה, אם אין קידוש מקום סעודה, זה ברכה לבטלה. איך אתה עושה? אתה לא עושה סעודה. אתה גם לא, לא טועם מן היין. מילא היה תואם מן היין והיה שותה רביעית, היה אפשר להחשיב את זה כסעודה לפי חלק מהגאונים שאומרים שאפשר להחשיב את זה כסעודה רביעית יין, יעבדו חעמים אז הנה חינמי, אבל הוא בכלל לא שותה, הוא נותן לקטן. אז באמת מרן עצמו, רבי יוסף קארו בעצמו, אין דעתו נוחה מהמנהג הזה. הוא מביא את המנהג הזה בסימן רס"ט ואומר, נהגו לקדש בבית הכנסת ואין למקדש לטעום היא אין הקידוש שלא מתאימו לקטן, כי אין קידוש של מקום סעודה. ומעיקר לא נתקן אלא בשביל אורחים, דאחלה ושתה, כמו שהגמרא אומרת בפסחים, אה, בבית הכנסת. ואף על גב שעכשיו לא אורחים, אין אורחים, לא בטלה התקנה. זהו אותם המקומות שנהגו לקדש בבית הכנסת, אבל יותר טוב להנהיג שלא לקדש בבית הכנסת. וכן, מנהג ארץ ישראל. מנהג ארץ ישראל, לא לעשות קידוש בבית הכנסת. למה? אין לך סעודה, ואין גם מי שיש שם. כולם, ברוך השם, כל אחד יש לו בית. אז איך קיבלת את המנהג להדליק נרות חנוכה בבית הכנסת, שגם הוא בגלל האורחים, ואין אורחים? לעומת זאת, בקידוש, מה אומר מרן? יותר טוב שלא לעשות. למה בחנוכה הוא אמר שטוב, זה בסדר? למה חנוכה זה בסדר? פרסום בשביל פרסום הנס תברך ברכה לבטלה? מצוות נר חנוכה? איש הוא ביתו, וגם הוא בעצמו... לא, לא, זה לא תשובה. מפני שמצוות נר חנוכה, נר איש הוא ביתו, המצווה היא בבית. כל התקנה של בית הכנסת, גם בקידוש, וגם בנר חנוכה, אומר מרן הבית יוסף, בשביל האורחים. אם יש אורחים... תפדלו, חזק וברוך, אבל יש לנו עורכים בבית הכנסת שישנים, שנייה, שנייה, שני, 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 תמתין. יש לנו עורכים היום בבית הכנסת? אין לנו עורכים. אז כשם שאמרת שלגבי קידוש, תבטלו את המנהג, אומר מרן, טוב יותר טוב שלהנהיג שלא לקדש בבית הכנסת. הוא לא אוהב את המנהג הזה, מרן, כי יש בזה ברכה לבטלה לכאורה. אז למה בנר חנוכה אתה מסכים? הרי כל הטעם לפי מרן... זה מצד אורחים. אורחים יש גם בקידוש. קידוש אמרת לא. למה בני חנוכה כן? פרסום הנס אתה שואל שאלה מצוינת. הנה חינמי. אתה מוסיף עוד שאלה. ונוסף גם הוא אל שונאינו. הנה חינמי. תן לי, בוא, בוא, תמתין רגע. תומר קוראים לך? איך קוראים לך? רועי, בוא תן לנו לבנות, הכל בנוי, בנוי מהמסד עד הטפחות. אם יהיה לך שאלה אחר כך, בבקשה. אז אם כן, השאלה שניצבת בפנינו, השאלה שניצבת בפנינו, איך מברכים על הדלקת נרות חנוכה בית הכנסת משום פרסום מניסה? בסדר, פרסום מניסה זה, זה יכול ל, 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 לחייב ברכה? זה פלא. שתי ברכות כל יום, וביום הראשון גם ברכת שהחיינו, פלא. אז eh, כדי לענות על השאלה הזאת, אנחנו צריכים ללכת לגמרא במסכת סוכה. הגמרא במסכת סוכה, בדף מ"ד עמוד ב', עוסקת בסוגיית ברכה על מנהגים. והיא עוסקת בשאלה האם מברכים על חבטת ערבה. כל אחד יודע שביום הושענה בבוקר, שענה רבה בבוקר, כל אחד לוקח חמש בדי ערבה, חמישה. בדי הערבה, מסיימים את התפילה, הולכים למקום שיש בו עפר ומכים על העפר, הרמב״ם אומר, מכים גם על כלי, או על כלי, כן, הוא אומר, לוקחים איזה חרס ותוציא עליו את כל העצבים. כל הלילה לא ישנת, תוציא עליו את העצבים, חבית חבית, אלא בריך. לפי הסוד, צריך לכוון, אותיות מנצי פח, גבורות, חמש גבורות, לשבר את הגבורות, חזק וברוך האם מברכים על זה? או, אתה אומר לא בריך, אבל מה המקור? אז אומרת הגמרא שאייבו וחזקיה, שני אמוראים, היו נכדים של האמורא רב. האמורא רב, הוא גדול אמוראי בבל, אז שני הנכדים שלו, אייבו וחזקיה, בני בראטה, הבנים של הבת שלו, היו מביאים לפניו ערבה בהושענה רבה בבוקר. הייתו ערבה לקמיה דרב לקחת ערבה, חבית חבית ולה בריך. הוא לא בירך אשר קידשנו מצוותיו וציוונו על חבטת ערבה. לא בירך את הברכה הזאת. אומרת הגמרא, כסבר מנהג נביאים הוא. אומר רש"י, מה זאת אומרת מנהג נביאים? מה הכוונה כסבר מנהג נביאים? אומר רש"י, מנהג נביאים, ולא יסוד נביאים. הלקח אינה צריכה ברכה. או, oh, באים בעלי התוספות שם במסכת סוכת דף עם ד' עמוד ב' ואומרים, פירש בקונטרס, מנהג נביאים ולא יסוד נביאים, נפקא מינה, דאי תקנה היא, באי הברכה. אם זה תקנה שתיקנו לנו הנביאים, או החכמים, מברכים. אנחנו מברכים לא רק על מצוות מהתורה, אנחנו מברכים גם על מצוות מדרבנן. מקרא מגילה, נר חנוכה. הלל, ברשך, הלל ב, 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 בימים טובים, נטילת ידיים, מברכים, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו. אבל אם זה מנהג, מנהג לא ציוונו, מי ציווה אותך? לכן אומר התוספות, ויהי מנהגה, לא באי הברכה, דליקה למימר וציוונו. זה שקר, אתה אומר וציוונו על מנהג, לא ציוו אותך. דה מנהג בעלמה שינהיגו, ואינו בכלל לא תסור. הרי כל היסוד שאנחנו צריכים לקיים מצוות חכמים, הוא נובע מחמת הפסוק לא תסור מכל אשר יגידו לך ימין ושמאל. אבל זה לא נקרא, לא, זה, לא, זה מנהג, זה לא ציווי של חכמים. אוקיי. מצוין, מצוין. אבל לברך עליו? לא. לא לברך. לנהוג? חזק וברוך. אבל לברך? אפילו מנהג שהיה בתלמוד, כמו חבטת ערבה, לא מברכים. לא מברכים על חבטת... חוות... אז איך אתה מברך על הדלקת נרות בית הכנסת? זה פלא פלאים. הדלקת נרות בחנוכה. אז מה אומר רבנו תם? רבנו תם הוא גדול מפרשי התוספות, הוא גדול חכמי אשכנז. מה אומר רבנו תם? אומר רבנו תם, ויש מדקדקין מתוך כך שלא מברכים על הלל בראש חודש, שאינו אלא מנהג בעלמא. עכשיו אני רוצה לפתוח את סוגיית הלל. הגמרא במסכת ערכין, בדף י עמוד א', אומרת, אמר רבי שמעון בן צדק, י"ח ימים שבהם היחיד גומר בהן את ההלל. יש רק י"ח ימים שבהן היחיד גומר בהן את ההלל. איך אנחנו מגיעים לשמונה עשרה יום? שמונה ימי חג הסוכות, כולל שמיני עצרת, שמונה ימי החנוכה, כמה הגענו? שישה עשר. יום טוב ראשון של פסח, ביום טוב ראשון של עצרת, ובגלות, ובגלות מוסיפים שלושה ימים. יום טוב שני של גלויות של פסח, שזה אצלנו חול המועד הראשון, יום טוב שני של גלויות של עצרת, שאצלנו זה איסור חג של חג השבועות, ז' בסיוון, ויום טוב שני של גלויות של שמיני עצרת, שאצל היהודים שבחו"ל הם עושים בזה יום שמחת תורה. אצל יהודים בחו"ל, הם לא עושים שמחת תורה ביום שמיני עצרת, כמו שאנחנו עושים. שמיני עצרת זה יום בפני עצמו, שמחת תורה זה יום בפני עצמו. כל, כל ההקפות וזה, הם דוחים את זה ביום. אנחנו עושים את ההקפות ביום שמיני עצרת. השנה לא זכינו שיהיו לנו הקפות, אבל בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא ייתן לנו שמחה גדולה, נעשה הקפות בבית המקדש. מקרוב, מקרוב. עכשיו צה"ל עושים הקפות על, על עזה, שים עליהם הקפות של אש, בעזרת השם, ישרפו כל אויבינו ובקשי רעתנו. Amen. אז אם כן, עכשיו אנחנו מסבירים, יש לנו שמונה עשר יום בשנה שאומרים בהם הלל גמור עם ברכה, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לגמור את ההלל. שמונה ימי חנוכה, שמונה ימי סוכות, יום טוב ראשון של פסח, יום טוב ראשון של שבועות. שואלת הגמרא, אני באותה מסכת ערכין, אתם תהיו איתי. שואלת הגמרא, יום חול המועד של פסח, מה איתה מה לא אמרינן הלל? הגמרא מבינה שאין דבר כזה חצי הלל. יש או הלל או כלום, או הכל או כלום, אין חצי. אין דבר כזה חצי הלל. הגמרא לא מכירה מנהג כזה של חצי הלל, למרות שאנחנו אומרים חצי הלל. אומרת הגמרא, חול המועד פסח, מה איתה מה לא אמרינן? אומרת הגמרא, חול המועד פסח, הוא לא כמו כל המועד סוכות. או, יפה מאוד, רב דוב, יפה מאוד. רב דוב, הוא כבר ותיק, ותיק בלימוד התורה כבר שנים. אנחנו מכירים שנים כבר, נכון, רב דוב? אז הוא לומד בכרם ביבנה. אז עכשיו אנחנו אומרים, מה, גם ביום וגם בלילה, אין אדם לומד רוב תורתו אלא בלילה, שנאמר יומם יצווה השם חסדו ובלילה שירו עמי כל הלומד תורה בלילה חוט של חסד משוך עליו ביום, פעם היה איזה אברך אחד שהיה לומד בלילות אז ביום, ביום הוא היה אז היה, שם את היד על הסטנדר ואז נהיה לו פה אדום מהיד אז ראש הישיבה אומר לו מה זה? אומר לו, הרב, כל הלומד בלילה, חוט של חסד. <laughs> מה לעשות? <laughs> טוב, זה בשביל הבדיחותא. נחזור אלינו, רבי סי, נחזור אלינו. אז אם כן, שואלת הגמרא, למה בכל המועד פסח לא, לא אומרים הלל? אומרת הגמרא, הוא שונה. בכל המועד סוכות, כל יום יש קורבן אחר. המניין של הקורבנות הוא שונה. פסח חוזר על עצמו. ויקרבתם אישי עולה, להמון אי פרים בין אבקר שיניים ואי לך כבשים בין אישה אנשים אה אתם תמימים אותו דבר, אם תשימו לב קריאת התורה בפסח, מוצאים שני ספרים. הספר השני, ויקרבתם אישי עולה. כל יום אותו דבר. אין שינוי בקורבנות. זה נקרא, אינו חלוק בקורבנותיו. אבל בסוכות, יש גיוון. תשעה פרים, עשרה פרים, תשעה פרים, שבעה פרים, שישה פרים. זה שונה, זה יורד, כי אומות העולם שירדו, אבל, אבל זה שונה במספר. כיוון שזה שונה, זה מגדיר אותו כיום כי טוב בפני עצמו. אז זה שונה. אז אומרת הגמרא, טוב, אז למה בראש חודש לא אומרים הלל? הרי ראש חודש יש בו קורבנות מיוחדים. אין את זה, זה, זה יום מיוחד, יש בו קורבנות שונים. ובראשי חודשכן, תקריבו, על העולם עוני, פרים בנבקר שיניים, ואין אחד כבשים... יש שינוי. אומרת הגמרא, הוא לא אסור בעשיית מלאכה. יום ראש החודש, אינו אסור בעשיית מלאכה. לכן, לא ראוי להגיד הלל. הלל צריך שזה יהיה יום שאסור בעשיית מלאכה, שיש בו קורבנות מיוחדים, אבל גם שהוא יהיה נקרא מועד, שיהיה נקרא אלה מועדי השם יקראי קודש. לכן שואלת הגמרא, למה לא אומרים הלל בשבת? אסור בעשיית מלאכה, ויש בו קורבנות, וביום השבת שנחב עשים בני שנת ימימים. אבל הוא לא נקרא מועד. שבת זה לא מועד, שני דברים שונים. מועד, יש בו שמחת יום טוב. שבת זה שבת, אין בדין של שמחת יום טוב. או שאלת או. את שאלת הגמרא, רבנו, שואלת הגמרא, והאיכה חנוכה דנו אסור בעשיית מלאכה. ולא נקרא מועד בתורה, כי התורה בכלל לא הכירה את חנוכה, זה דרבנן. ואין בו בכלל קורבנות, אומרת הגמרא, משום דאיכנס. משום שנעשה בו נס, אז לכן אומרים הלל גמור. ונמצאנו למדים שדין הלל יכול לבוא משני כיוונים. או מדין יום טוב, מועד, או מדין נס. לכן שואלת הגמרא גם על, על, על uh, פורים, שואלת הגמרא, למה לא אומרים הלל בפורים? זאת אומרת הגמרא, קריאתה זו הללה. יש עוד תשובות, לא ניכנס כרגע. נס שנעשה בחוץ על הארץ וכולי. אז שואלת הגמרא עוד שאלה, ראש השנה ויום הכיפורים, שזה נקרא מועד. ואסור בעשיית מלאכה, ויש בו קורבנות מיוחדים. למה לא אמרינן הלל? הוא עונה על כל הקריטריונים. אומרת הגמרא, משום דרבי אבהו. דאמר רבי אבהו, אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מפני מה אין ישראל? אומרים שירה לפניך בראש השנה וביום הכיפורים. אמר להם, אפשר מלך יושב על כיסא דין, בספרי מתים וספרי חיים. מי היה מאמין? ביום, בראש השנה, כמה אנשים נגזר עליהם, אוי ואבוי, כמה אנשים נגזר עליהם בשמחת תורה, אוי, שם ירחם, צער גדול. אבל בראש השנה כבר נגזר עליהם, נגזר עליהם ונחתם עליהם ביום הכיפורים, כל אלה של, של ה-1400 או כמה, אני לא, לא יודע כמה, של, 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 של יום שמחת תורה, שם ירחם. התורה חוגרת שק, זה לא יום שמחת תורה, זה יום של צער, אבל... נסתרות להשם אלוקינו, אנחנו לא, אין לנו, אין לנו עסק בנסתרות. אז הואיל וספרי חיים וספרי מתים פתוחים לפניו וישראל יגידו שירה, נכנס בתוך הגמרא סברה של הקדוש ברוך הוא. שמעתם? יש בגמרא, אביי אומר ככה, הרבה אומר ככה, רבי יוחנן, סברות של חכמים. פה בגמרא הזאת, קדוש ברוך הוא הכניס את הסברה שלו לגמרא. אמר למלאכי השרת, אפשר, סברה, אפשר. יפה, נכון? אפשר, מלך יושב על כיסא דין, ספרי מתים, ספרי חם. הרי אם אתה עכשיו קיבלת נקודות בכביש, אתה עכשיו, אומרים לך, או שאתה עכשיו מקבל שלילה, או שניקח אותך למשפט. ואתה עומד לפני שופט בשר ודם. שופט בשר ודם! אתה יכול לשיר לו? יכול להגיד לו... הללויה. רק על זה הוא יגיד לך בית המשפט. בית המשפט. אז אתה תגיד בראש השנה, אתה צריך בראש השנה להיות כפוף. אה, לכן לא אומרים הלל. טוב, מה יצא לנו מכאן? שלא אומרים הלל בראש חודש. יופי, לא אומרים הלל בראש חודש. אבל אנחנו כן אומרים הלל בראש חודש. אז מאיפה זה מגיע? הגמרא אומרת שזה הגיע ממנהג של עיראקים. <עיראק> מה זה מנהג של העיראקים? פעם אחת... הגמרא מספרת מסכת העני, דף כ"ח עמוד ב', שרב, אחד מהמוראי בבל, הגדול המוראי בבל, נכנס לבית כנסת בראש חודש. איקלע לביקנישטה דבבל. הגיע לבגדד, לאיזה עיר, בבגדד, הגיע לאיזה מקום, בראש חודש, מתחיל להתפלל מניח תפילין, מתחיל להתפלל איתם, יעלה ויבוא הכל. סיימו את החזרת השץ, מה צריך להיות עכשיו? קריאה ספר תורה. פתאום מה הוא שומע את החזן? הללויה, הללו עבדי המוניים. מה קורה פה? סבר לאף הוא. אמר, חברים, אין הלל בראש חודש, אתם לא למדתם את הגמרא בערכין. זה לא יום שהוא אסור בעשיית מלאכה, ואין בו קורבנות, מיוח... יש בו קורבנות מיוחדים, אבל הוא לא אסור בעשיית מלאכה, ולא... ו... הוא לא אסור בעשיית מלאכה, זה הסיבה, באמת, בגמרא. אבל לפני שהוא הפסיק אותם, הוא ראה שהם מדלגים על אהבתי כי ישמע השם את קולי תחנוני. לא לנו, השם לא לנו. מדיל... ראה שהם מדלגים? אמר, יש להם היכר. הדילוג הוא מראה על היכר, אמר, תמשיכו. מאותו יום שרב הוציא מהפה שלו, תמשיכו, כל תפוצות ישראל קיבלו עליהם הלל בראש חודש. חכה, חכה. אז אומר רבנו תם, אומר רבנו תם, הואיל וכולם אומרים הלל, מברכים על ההלל. כך שיטת רבנו תם בהלכה, אנחנו לא פוסקים ככה, תכף נראה, אומר רבנו תם, מברכים על ההלל. לא לגמור את ההלל, לקרוא את ההלל. כי מה זה לגמור? לגמור זה הלל גמור. מאז הכניסו את העניין של לקרוא את ההלל על חצוי. וכמו שעשו בראש חודש, ככה עשו גם בחול המועד פסח. זה נקרא, זה נקרא לקרוא את ההלל, הלל חצוי. זה שיטת רבנו תם. שואל רבנו תם את עצמו, רגע, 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 אבל חבטת ערבה, זה גם כן מנהג. למה לא מברכים על חבטת ערבה ועל הלל בראש חודש מברכים? אומר רבנו תם, אני אגיד לך, תקשיבו טוב. אין ראייה מערבה להלל, דערבה אינה אלא טלטול. זה רק איזה, אתה יודע, טלטול כזה. אבל קריאת הלל לא גרע מקורא בתורה. אומר רבנו תם, יש הבדל בין סוגי המנהגים. מנהג חשוב, כמו קריאה בתורה, קריאת המגילה, אז הואיל ומנהג קריאת הלל הוא דומה לקריאה בתורה, אז מנהג חשוב, מברכים עליו. <coughs> זה עדיין לא להלכה מה שאני אומר, זה רק שיטת רבנותם. אבל טלטול בעלמא, כשאתה לוקח חבטה, אתה מוציא עליה את העצבים, על כל הלילה שלא לא ישנת, אתה נותן. אז אה, יש כאלה, אחרי שהם גומרים את הערבה, לא נשאר עליה אפילו עלה אחד. אתם יודעים שהעלים שה של הערבה זה שמירה, זה טוב, שים באוטו, שים שימה. על הדלת, תשים בתוך האוזן, תשים. למה? יש שמים בארנק, למה? זה... שמירה. יפה, ערבה זה דבר טוב, זה מנהג טוב. אז אם זה רק מנהג של טלטול בעלמא, וגם שיטת רש"י, שלא חובטים את הערבה, רשי היה עדין, מה עושים? מה זה חבטת ערבה? מנע... מנענעים אותה ככה, ככה. האמת, הרי מה הביא את זה? בסימן תרס"ד, שיש נוהגים שלא חובטים את הערבה, כמו לא עושים לך, אשכנזים יותר, מנענעים אותה ככה, לא, לא חובטים אותה. לא, לא אומרים, חבית חבית, הכוונה באוויר. אז לכן אומר הרמ"א שעדיף לעשות את שתי המנהגים. קודם כל מנענעים באוויר, אחר כך חובטים. למה אם תעשה הפוך, לא יישאר לך מה לנענע. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. זה חבית בתי. יש חבית בט, יש חבית בתי, אשריך, אבל כן בריך. בריך. אז אם כן, מוריי ורבותיי, מה נמצאנו למדים עד עתה? מה נשאר לנו עכשיו ביד? שלפי שיטת רבנו תם, יש לנו הבדל בין סוגי המנהגים. יש מנהגים שמברכים עליהם, ויש מנהגים שלא מברכים עליהם. מה היסוד לחלק מנהג שהוא חשוב כמו קריאת הלל, שדומה לקריאת התורה? מברכים. וגם היו מנהגים לעשות הפטרה במנחה של שבת. שמעתם על זה פעם? הפטרה במנחה של שבת. כל שבת, כל שבת היו עושים, רב היי גאון הביא מנהג שהיו עושים, והיו מברכים הבוחר בתורה ומשה עבדו, ונוהמת והצדק, נאמן הטאו, מגן דוד, הכל מברכים. מה זה? הוא אומר זה מנהג חשוב היום, כבר מזמן המנהג הזה התבטל אבל היה בזמנם, בעבר, תוספות הביאו את זה אז זה הסוגים של המנהגים בא הריב"ש, הריב"ש זה רבי יצחק בר ששת היה בסוף תקופת הראשונים מלפני 600 שנה, חי באלג'יר. הוא היה אלג'יראי. היה גאון עולם, שוט הריבש. הוא היה תלמיד של רבנו ניסים, של הרן. כתב הריבש בתשובה, רבנו ניסים, כל חכמי ישראל לפניו, כקליפת השום וכגרגיר סומסום. כך <אח> כתב. הוא אומר, אתה יודע מי זה הרן? הרן על הריף? מה, למי לנו גדול? אז הוא הריבש, הוא ישב על כיסאו של הרן. באלג'יר, הר"ן לא היה באלג'יר, אבל הוא ישב על כיסו שלה, והוא היה פוסק הלכות אדיר, שהוא טריב"ש, רבי יצחק בר ששת, פוסק מובהק. מה הוא כותב? הוא ספרדי, הוא ספרדי. הוא אומר, מברכים על הלל בראש חודש. מברכים על הלל בראש חודש. למה? בגלל רבנו תם. קיבל עליו את דברי רבנו תם, פלא, קיבל עליו דברי רבנו תם, ואמר, אני אגיד לך, מברכים על הלל בראש חודש, כי זה מנהג חשוב, ואינו דומה לחבטת ולכן גם מברכים על הדלקת נרות חנוכה בבית הכנסת. כי זה מנהג חשוב. מה חשוב בו? פרסום הנס. יפה? יפה. אבל לנו זה לא טוב. אה... ולא מצא יונה מנוח לכף רגלה. כי זה טוב למי שמברך על ההלל. אנחנו לא מברכים על ההלל, אז אתה עושה לינק, אתה אומר. ברכת הדלקת הנרות בבית הכנסת בחנוכה זה כמו מה? זה כמו הלל בראש חודש אז הנה מצאת את המקום <אח> אבל חביבי, עם כל הכבוד וההערכה אנחנו פוסקים כמרן, כרמב״ם שהוא כותב שלא מברכים על הלל בראש חודש זו ברכה לבטלה, לא לברך אם אתה הגעת למניין שיש בו גם אשכנזים וגם ספרדים אז תגיד לסגר האשכנזי, בוא תברך, תברך אתה, אני מתחיל ישר הללויה, אני האוטוסטרדה, אני על כביש 6, אני לא אומר ברור, אני הללויה, הללו עבדי השם. אתה רוצה לברך, תברך. לא יענה. לפי הרב עובדיה לא יענה לו, יענה בלב. יענה בלב, יראו. אז אז, יש אומרים כן יענות, אבל הרב עובדיה, אנחנו הולכים פה, מה כתוב פה? מה כתוב פה? חזון עובדיה. זכותו להגן עלינו. אז בואו נמשיך הלאה. אז אם כן, אנחנו לא, לא עזר לנו הריבש, כי זה לא עוזר למי שלא מברך על ההלל. הרמב״ם כותב, מוריי ורבותיי היקרים והאהובים, אנחנו תמיד אוהבים לבוא לפה, יש פה, אורך השם, חברים מקשיבים, אומר הרמב״ם, כל דבר שהוא מנהג, אף על פי שמנהג נביאים הוא, כגון נטילת ערבה בשביעי של חג, ואין צריך לומר מנהג חכמים, כגון קריאת הלל בראשי חודשים. וכולו של מועד של פסח, אין מברכין עליו. בכל דבר שיסתפק לך אם טעון ברכה או לא, עושין אותו בלא ברכה. ולעולם ייזהר אדם בברכה שאינה צריכה. הוא חוזר על זה גם בהלכות חנוכה. אומר דיני הלל, הרמב״ם כתב אותם בהלכות חנוכה. מקומות שעושין ימים טובים, שני ימים, כמו בגלויות, גומרים את ההלל אחת ועשרים יום. בנוסף לשמונה עשרה יום, מוסיפים עוד שלושה ימים. וכולי, אבל בראשי חודשים, קריאת הלל מנהג ואינה מצווה. ומנהג זה בציבור, לפיכך קוראים בדילוג, ואין מברכין עליו, שאין מברכין על המנהג. הוא עשה חילוק בין מנהג חשוב למנהג לא חשוב? לא, לא כמו רבנו תם. אז מה, אז חזרה הקושייה? הדרה קושייה לדוכתה. למה אתה מברך על הדלקת נרות בבית הכנסת? על ההלל אתה לא מברך בראש חודש. מה ההבדל בין המנהג הזה למנהג הזה? לפי הרמב״ם אין הבדל. פסק מרן שולחן ערוך הלכות ראש חודש, סימן תכ"ב, סעיף ב. קוראים הלל בדילוג, בין יחיד, בין ציבור. יש אומרים שהציבור מברכים עליו בתחילה לקרוא את ההלל. והיחיד אין מברך עליו. ויש אומרים, יש ויש, נכון? יש אומרים. שאף הציבור לא מברך עליו, לא בתחילה ולא בסוף, מה הדין כשיש, יש ויש? בתרא. מוסיף השולחן ערוך, וזה דעת הרמב״ם, וכן נוהגים בכל ארץ ישראל וסביבותיה. לא מברכים על ההלל בראש חודש. אז אם כן, מה הסיבה שמברכים על הדלקת נרות חנוכה בבית הכנסת? בא החכם צבי. רבי צבי אשכנזי חי לפני כ-300 שנה, הוא היה אשכנזי אבל הוא אהב את הספרדים. הוא אפילו קרא לספר שלו חכם צבי. אתם יודעים שאצל האשכנזים אומרים הרב, הרב, ואצל הספרדים מה אומרים? החכם. שאלו אותו, אתה אשכנזי, למה קראת? והוא גם היה חותם סט. היה חותם צבי אשכנזי, סט. כל הזה, מה זה? אז אמרו לו, למה אתה אומר חכם? הוא אומר, תשמעו. כתוב, החוכמה תחיה בעליה, ואוי לה לרבנות שמקברת את בעליה. כן, לא רוצה שתקראו לי הרב צבי אשכנזי, תקראו לי חכם צבי, שיהיה לי אריכות ימים. הוא מאוד אהב את הספרדים וגם היה מיישב את מנהגי הספרדים. אז הוא גם כן, הוא שאל את עצמו, הוא, הוא אשכנזי, אבל הוא עניין אותו. הוא אמר, רגע, למה לפי מרן מברכים על הדלקת נאות חנוכה? ועל הליל לא מברכים. אז מה הוא אומר? אז הוא אומר, הוא מביא את הריב"ש, ואז הוא אומר, לא מתאים לנו הריב"ש. כל ראייתו אינה אלא מברכת הלל דראש חודש. אבל אנחנו לא ברכים על ידי ראש חודש. אז הוא אומר שיש בהדלקת נרות חנוכה, יש בו פרסום הנס. מה זה עוזר, אבל? בסדר, פרסום הנס, מה זה עוזר? נכון? תדליק בלי ברכה. אז כדי להסביר אותו, אני אביא את שו"ת התעוררות תשובה. הוא הסביר את זה בצורה נפלאה. מי זה שו"ת התעוררות תשובה? זה הנכד של החתם סופר. מרן החתם סופר, הגאון רבי משה סופר, הוא חיבר את השו"ת חתם סופר המפורסם. היה לו בן שהוא הכתב סופר, זה רבי שמואל בנימין סופר, והיה לו בן, זה היינו הנכד של החתם סופר, בנו של הכתב סופר, שקראו לו רבי שמעון סופר, והוא חיבר ספר שו"ת התעוררו תשובה. למה התעוררות תשובה? הוא כותב, הוא היה ענוותן. הוא אומר, זה לא תשובה, זה רק התעוררו תשובה. וגם הוא כותב בכל עמוד ועמוד מהספר שלו, תפתחו את הספר שלו, בכל עמוד ועמוד הוא כותב למעלה, אין לסמוך על התשובה למעשה. ככה היה, למרות שכן סומכים עליו, אבל הוא היה ענוותן. חי עד גיל תשעים וארבע ונספה בשואה, עליו השלום. היה קדוש, גאון וקדוש. זכותו תגן עלינו. אז הוא, בשו"ת התעוררות תשובה, הוא אומר, אני אגיד לך מה התשובה. שו"ת התעוררות תשובה. רבי שמעון סופר קראו לו. הוא אומר, תשמע, מה עיקר טעם תקנת הדלקת נרות חנוכה? למה חכמים תקנו הדלקת נרות חנוכה? משום פרסום הנס. נכון? איפה מניחים את נר חנוכה? היכן מניחה? לא, היכן מניחה, במקור, היכן מניחה? על הפתח הפונה לרשות הרבים, נכון? על הפתח הסמוך, הטפח לפ... הסמוך לפתח הפונה לרשות הרבים, ואם אין לו פתח, אז על החלון הפונה לרשות הרבים. אבל במהלך הדורות כבר לא עשו את זה. בגלל הגזרות, אז מה עשו? החזירו את הנרות חנוכה לאן? לתוך. לתוך הבית. ורוב היהודים בעולם, איפה הם מדליקים נרות חנוכה? בתוך הבית. תשאלו אנשים, רוב האנשים בעולם, איפה מדליקים נורות חנוכה? על השולחן, בבית. אבו שר וייס, המנחת אשר, הוא אמר, אני פלא, למה לא חזרו למנהג הראשון אחרי שנגמרה הגזרה? בשעת הסכנה מניחה על השולחן ודיו. אבל כיוון שכבר החליטו אחרי הסכנה... שמניחים על השולחן, המשיכו להניח על השולחן כל תפוצות ישראל. בשנים האחרונות חזרו להחזיר להניח את זה, אבל ברוב קהילות ישראל, כל השנים שעברו, כולם המניחים על השולחן. בתקופת הגמרא היה, היה סכנה, בתקופת הראשונים, בתקופת הגמרא היה סכנה, מאז, זהו, כבר אף אחד לא הדליק, אף אחד לא הדליק על פתח הבית, היא בחוץ. אתה צודק? אתה צודק? זה ההנהגה המקורי. אבל המנהג בכל תפוצות ישראל היה שמניחים על השולחן. אז אם כן, אז נשארו בתקנה. מה זה אומר, רבותיי? שאין פרסום הנס. עיקר התקנה לא קיימת. פרסום הנס זה לא רציני. פרסום הנס זה לרשות הרבים. אז אם ככה, מוריי ורבותיי, העיקר חסר מן הספר. העיקר חסר מן הספר. אתה מברך שכנסת צבנו על ליגנר חנוכה ושעשה ניסים לאבותינו ואתה לא מקיים את מצווה פרסום הנס אז אומר העיטורי תשובה איפה התקיימה המצווה הזאת? בבית הכנסת או כיוון שהדליקו בבית הכנסת החזירו עטרה ליושנה ובבית הכנסת יש פרסום הנס למאה אנשים כל מי שמגיע לבית הכנסת ציבור ראוי לברך יפה חזק, מה יפה? חזק! אומר, בסדר, בסדר. חזק, בסדר. אומר, אומר ההתעוררות תשובה. זה מה שהתכוון החכם צבי בסימן פח. איך תזכרו פח? פורים חנוכה. או פח השמן. פח זה בכף, זה בפח. ארבעים וארבע זה ידוע, בסדר גמור. יש בפרשת וישב הרבה הרבה רמזים. על חנוכה, אני אגיד לכם רמז יפה, נראה לי שאמר אותו מרן אחידה. כתוב שיוסף עם אשת פוטיפר, איך הוא ניצל ממנה, היא תפסה אותו בבגדו, אז הוא שמט את הבגד וברח, יצא בלי בגדים. מרוב הבושה, אבל לא משנה, העיקר לא לעבור את העבירה. אז כתוב, ותנח בגדו בידה, ותנח בגדו בידה, עד בו אדוניו אל ביתו. פסוק פרשת שבוע, פרשת וישב. מה, אני לא אומר לכם עכשיו איזה משהו מהרשב על גיטין. אני אומר לכם פסוק פרשת שבוע, זה לא איזה רש"י בזבחים. אתם צריכים להכיר. ותנח בגדו בידה עד בו אדוניו לביתו. תראו מה אומר מרן אחידה. תקציב ממש חזק. ותנח, ראשי תיבות, ותדליק נר חנוכה בגדו. בגובה דו, עשרה טפחים. בגדו, בגובה דו. עד מתי? עד שצריך לרגל מן השוק. עד בוא אדון אל ביתו. נחזור על זה? עוד פעם? תקשיבו טוב. תחזיק, תחזיק ראש. ותנח בגדו בידה, עד בוא אדוניו אל ביתו. רמז לחנוכה. ותנח, וזה גם רמז שגם נשים חייבות בנרי חנוכה. נכון? ותנח, היא, מדליקה. לא אשת פוטיפר, זה מרשעת, אני מדבר על בנות ישראל. ותנ'ך, שומע הרב יובל? ותדליק נר חנוכה. באיזה גובה? בגדו. בגובה דו. עד עשרה טפחים. עד עשרה. מגימל עד. ועד מתי? עד שתכלה רגל מן השוק. עד בוא אדון אל ביתו. עד שהם חוזרים הביתה אנשים, נכון? קיבלתם ממתק, ככה, ממתק לחנוכה. ממשיכים הלאה. אומר שו, התעוררו, תשובה, מה עומק כוונת החכם צבי? מה כוונתו פרסום הנס? <coughs> לא הבנת. הוא אומר, אנחנו מפסידים את עיקר פרסום הנס כי אנחנו מדליקים בבית. הוא אומר, כולם מדליקים בבית. היום ברוך השם אנחנו בארץ ישראל. אז עברה סכנה, לא באים לך גויים ואומרים לך אל תדליק בזה. אז אתה יכול להדליק חופשי. אצל הגויים... אצל הגויים היה אסור להדליק נרות מחוץ לבית, אתם יודעים, הגמרא אומרת שהגויים היו לוקחים את הנרות כי היה מותר להדליק רק בכנסיות לא היו נותנים ליהודים להדליק, אתה רוצה להדליק, תדליק בתוך הבית אתה לא יכול להדליק מחוץ לבית, לכן, אין מה לעשות המשיכו את התקנה גם אחרי שנגמרה הסכנה הנה, אני אקריא לכם את הלשון של החכם צבי התחדש לנו צורך הפרסום כיוון שאין אנו מדליקים מבחוץ כבזמן התלמוד. אין לנו פרסום הנס. אז מאועיל והתקנה באה לידי ביטוי בבית הכנסת, זה מחזק את המושג של פרסום הנס. לכן, אה, הסיבה, אז מברכים גם. למה מברכים? כי בברכה בבית אתה מפסיד את פרסום הנס, ובבית כנסת יש לך מרוויח את פרסום הנס לפני כל האנשים שבבית הכנסת. וזה עיקר התקנה, מצוין, לכן שייך לברך. אין עוד דומה להלל בראש חודש, בראש חודש איזה פרסום הנס יש? אין פרסום הנס, לא מברך. יפה. עד כאן זה הטעם הראשון של החכם צבי וההתעוררות תשובה. בא מרן הרב עובדיה יוסף, אומר, עלה בדעתי לחדש טעם חדש. מרן הרב עובדיה בעצמו אומר, יש לי חידוש. פילי פלויים. מה החידוש שלו? הרי גם הוא היה ער לדבר הזה, שהרי הוא אוחז כדעת הרמב״ם ומרן, שלא מברכים על מנהגים. אז הוא אומר, מה אני אגיד לך? הוא אומר דבר נפלא מאוד. יש לחלק בין מנהגים למנהגות. שמעתם פעם דבר כזה? מה זה מה זה זכר ונקבה? מה זה שאתה יודע? אני אסביר <laughs> לך, מה ההבדל? יש מנהג שמתחיל מהעם, מנהג של העמך, שהתקבל בציבור, ויש מנהג שהתחיל מהחכמים. או... <חכמים> أو... אם זה מנהג שהעמך התחילו והחכמים ראו שהם... זה, אומר, יאללה, תן להם, ישמחו. <חכמים> זה לא מנהג חזק. או, <חכמים> أو... מצוין. זה מנהג שלא חכמים הנהיגו אותו, העולם הנהיג אותו. חכמים אמרו, מה, נשבית להם את השמחה? תיתן להם אל-קוטון. יפתח לדרך, יסבעון טוב. מה אכפת לך? זה בסדר? רוצים לנהוג? רוצים לנהוג? אבל לא לברך. פעם היה אדמו"ר, עשה סעודה שלישית בבית, כל החסידים. ככה שמחים. והמטטה הפריע לו, לא היה בדיוק על יד השולחן. אז הוא מסמן לחסידים על המטטה. לא מבינים כלום, לא מבינים. אז הוא קם בעצמו, עם כל ה... זה, עם כל השטריימל. לקח את המטטה, החזיר אותו למטבח. כל החסידים אומרים, וואו יש פה עניין, יש פה איזה עניין. אז האדמו"ר פחד שהם ייקחו את זה כמנהג. הוא אמר להם, תקשיבו, אין פה עניין. אני רק, הפריע לי המטטה, החזרתי אותו למטבח. אל תעשו מזה עסק. מספרים ששבת אחר כך, כל החסידים בבית, באמצע צעודה שלישית, לוקחים את המטטה, מחזירים אותם ואומרים, אין בזה עניין. אין בזה עניין. <laughs> ושמים את המטטה במטבח. כן, מה אתה עושה? אי אפשר. אז אם זה משהו שהוא מנהג קל, שהעם התחיל אותו, אסור לברך. אבל מי הנהיג? אבל אם זה מנהג שהנהיגו אותו חכמי ישראל, הנהיגו אותו חכמי ישראל, אז אתה מברך על זה. אבל פה צריך להסביר רגע. חבטת ערבה זה מנהג נביאים. אז למה לא מברכים? או, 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 זהו. אז מה זה מנהג נביאים? הנביאים נהגו את זה, אבל הם לא אמרו לאנשים לעשות את זה. הם אמרו, אני עושה את זה, אתה אל תעשה. המנהג שהנביאים עשו, אבל הם לא הנהיגו את הציבור. יש נגיד רבנים שיש להם איזה הנהגות מיוחדות. זה לא בשבילך. הם נוהגים לטבול כל יום לפני התפילה, לטבול טל פעמים, שי פעמים. אז יבוא עכשיו בן אדם, יטבול... זה לא מתאים לך, זה לא במדרגה שלך. אז, אז אם אתה עושה... את... אבל זה לא מנהג שבאו חכמים ואמרו, המנהג הזה טוב, תנהיגו אותו. מה המקור של זה? אומר יש מאירי במסכת ברכות, אומר המאירי מגדולי המחברים כשהמאירי אומר מגדולי המחברים הוא מתכוון לרמב״ם מגדולי המחברים פסקו שלא לברך על ההלל אף בציבור שלא תקנו חכמים את קריאתו אלא שהעם נהגו כן מעליהם מנהג שהתחיל מלמטה מהעם ואין מברכין על המנהג. הרי מה היה המקור בגמרא? המקור בגמרא היה שרב הגיע לבבל, כן? איקלה לבקנישתא בבבל, חזה, ראה שהם קוראים את ה... אומרים הלל. סבר להפסוקינו. אחרי זה ראה שהם מדלגים, אמר, טוב, שימשיכו. אבל ודאי, אומר מסביר הרמב״ם, הם לא בירכו על ההלל. כי זה, הם רצו לתת לראש חודש. קצת יותר כבוד. קצת, כתוב בשולחן אורך סימן תי"ט. שמצווה להוסיף קצת בראש חודש, להוסיף בסעודה משהו. להוסיף, תוסיף איזה סלט, איזה משהו. אבל זה לא חובה, שהרי מי ששכח להגיד יעלה ויבוא בברכת המזון בראש חודש, לא חוזר. למה לא חוזר? כי אין חובת סעודה. חובת סעודה. אבל ביום טוב, איך הוא חוזר? למה? כי יש חובת סעודה. אז רואים, שראש חודש... אבל רצו לתת ל... ל... רצו לתת ל... כן. פעם הגיע איזה אחד לרב, אמר לו, הרב, יש לי קשיים בפרנסה. קשיים בפרנסה. הוא אמר לו, מחר ראש חודש, תכוון באנה השם. טוב, ההוא, <עור> <עור> כל התפילה מחכה להלל. השם, משיע, أنا, אנה השם הושיע, אנה, אנה השם, אצליח, אנה, אנה השם, אה זה, חזר על זה עשר פעמים. ושום דבר, לא נושם. חזר לרב. אמר לו, הרב, אמרת להתכוון באנה השם. אמר לו, התכוונתי, אנה השם כי אני עבדיך. אני עבדך בן אמתיך. זה אנא השם שצריך לכוון. לא אנא השם הושיעה, אנא השם מצליחה, אנא. האם אתה עבד השם גמור, מבוטל לבורא עולם? אז יהיה לך שפע. זה מה שהתכוונתי. תכוון, תח, תחכה לחודש הבא. תחכה לראש חודש הבא, תכוון אנא השם כי אני עבדך. ואם אני עבדך, אתה תפרנס אותי. כי אני שייך אליך. ואני אומר אנא השם הושיעה, אנא השם מצליחה, אנא. אני רוצה את הביזנס, תביא לי את הכסף. אבל אתה רוצה את הבורא, יתברך, או את הכסף שלו. אתה רוצה את הבורא, יתברך, אתה גם, תקבל גם את הכסף. אתה רוצה רק את הכסף, אז זה כסף בלי ברכה. <Neder army> לכן, אומר לו, תכוון באנה השם, כי אני עבדיך. אני עבדיך בן אמתיך. זה הכוונה שצריך לכוון. טוב. אז בא מרן הרב עובדיה ואומר, תראה מה כתוב במאירי. במאירי כתוב שהעם נהגו. אבל אם זה מנהג שהתחיל מלמעלה... אז זה מנהג חשוב שאפשר לברך עליו. מאיפה הוא הביא לזה ראייה? מהרמב״ם בעצמו. הרמב״ם אומר בהלכות ממרים. הלכות ממרים זה דברים שקשורים לזקן ממרה, סנהדרין. אז הוא אומר, שמה זה מצוות לא תסור? אסור לנו לסור ממה שחכמים אומרים לנו. חכמים אמרו, כתוב בתורה לא תבשל גדי בחלב עמו, זה לא רק גדי, זה גם עוף. אבל עוף, מה עוף? אין לו חלב אם. עוף זה הוא לא יונק. כתוב לא תבשל גדי. בחלב אימו, נכון? באו חכמים ואמרו, גם עוף. למה? שלא תתבלבל בין עוף לבשר, כי זה שניהם, זה נקרא בשר. זה בשר עוף וזה בשר בקר. יש כאלה שגם קוראים בשר לעוף. יש כאלה. אז אומר, אוי... עכשיו, אם אדם חס חלילה יאכל עוף בחלב, מה יעבור? על אסור דה רבנן, שמקורו במה? בלא תסור, מקורו בדאורייתא. אתה חייב לשמוע לדברי חכמים, כי מקורו בלא תסור לפי דעת הרמב״ם. יש השגת הרמב״ן ארוכה מאוד על זה, ודיונים, הר"ן וזה, לא ניכנס. על כל פנים, אז מה הם הדברים שחכמים תיקנו? אומר הרמב״ם, אחד הדברים שהסאום סייג לתורה, מה שאמרתי לכם, עוף בחלב זה סייג לתורה, ולפי מה שהשעה צריכה, והן הגזרות והתקנות והמנהגות. המנהגות זה לא מנהגים, זה מנהגות. זה דבר שחכמים הנהיגו. ומה שחכמים הנהיגו אותנו, זה בהחלט מנהג חשוב שגם מברכים עליו. איך? לתקופה זה מה שהשעה צריכה, זה גזרות מסוימות. אבל מנהגות זה הנהיגו את זה. עד שהם לא אמרו לעצור, אתה ממשיך. כל אחד ואחד מאלו השלושה דברים, גזרות, תקנות, מנהגות, מצוות עשה לשמוע עליהן. ואז ממילא אני יכול לברך וציוונו. הרי, הבנתם? לא, איך אני יכול לברך וציוונו? הרי זה מנהג. הוא אומר, אני נהגתי אותך, ואתה צריך לשמוע לי! אה, אפשר להגיד וציוונו! אפשר שאלה, וציוונו. להליג נר של חנוכה. איך? להליג נר חנוכה, אנחנו אומרים. ראשי אה, תיבות נחל, נכון? עוצר חצי דאלפים. בן איש חי. אשכנזים אומרים להדליק נר של חנוכה. אז כתב בספר בית ישי שמכוונים לראשי תיבות שולחן. יש, יש באר"י גם שתי אפשרויות. אבל הספרדים אומרים להדליק נר חנוכה, ראשי תיבות נחל. מכוון. אז אז, אז אומר, כיוון שזה כלול בלא תסור מכל אשר אמרו לך חכמים, אז היכן ציוונו? היכן ציוונו? ולא תסור. וזה כולל גם מנהגות. לכן, אומר הרב עובדיה, אפשר לברך בבית הכנסת מטעם שזה מנהג שחכמי ישראל הנהיגו, מברך על הדלקת נרות חנוכה בבית הכנסת. אז אם נסכם, יש לנו שתי תשובות. תשובה אחת של החכם צבי ובעל ההתעוררות תשובה, שהוא אומר שהסיבה שמברכים על הדלקת נרות חנוכה בבית הכנסת, למרות שזה מנהג, ולא מברכים על הלל בראש חודש, אז איך אתה מברך על זה? בגלל שעיקר תקנת פרסום הנס לא הייתה בבתים, כי הדליקו בתוך הבית. וגם אחרי שהדליקו הסכנה, המשיכו להדליק בתוך הבית. אז עיקר חסר מן הספר, הפרסום הנס. אז הוא יבוא לידי ביטוי בבית הכנסת. אבל הרב עובדיה אומר, הוא או לא חולק, הוא אומר עוד סיבה. עוד סיבה הוא אומר. מדעתו. הוא אומר עוד סיבה, יש לחלק בין סוג המנהג. מנהג שמתחיל מלמטה, זה העם התחילו. התחילו העם, התחילו העם להגיד הלל בראש חודש. אז מה בסדר שימשיכו, אבל לא לברך. אבל אם זה מנהגות שחכמי ישראל הנהיגו את הציבור, זה כבר לא תסור. אם זה לא תסור, אתה יכול להגיד וציוונו. ולכן מברכים על הדלקת נורות חנוכה בבית הכנסת, שיהיה לכולנו חנוכה שמח, ושנשמע ונתבשר בשורות טובות לכל כלל ישראל.